שלום לכם צופים יקרים, חנוכה שמח מצעירי חב"ד. אנחנו כאן היום ומדי יום בחג החנוכה בתוכנית מיוחדת על כל מה שקורה ונעשה בחג החנוכה ברחבי הארץ על ידי שלוחי חב"ד הפזורים מאילת עד מטולה. יהיו לנו אורחים מכל רחבי הארץ, פינה מדליקה ועוד דברים מעניינים ויפים, וכל זה בשלוש דקות של אור. אנחנו מיד מתחילים, יהיו עמנו. שוב שלום לכם. בדרך כלל במהדורת חדשות מסיימים בתחזית, אבל אצלנו מתחילים בה. כי אצלנו אנחנו מחליטים כמה חם עומד להיות. בכל יום נדווח לכם על אירוע מיוחד מתוך מאות שמקיימים בתי חב"ד ברחבי הארץ. והיום אנחנו רוצים לומר שלום לרב נפתלי ליבסקר, מנהל מחלקת הסניפים של צעירי חב"ד, שיספר לנו על אלפי החנוכיות, עשרות אלפי הסופגניות ומאות אלפי הנרות שצעירי אגודת חב"ד מארגנים למאות בתי חב"ד בארץ לקראת חג החנוכה. שלום לרב נפתלי ליבסקר, מה שלומך? שבוע טוב עודד, חנוכה שמח לך ולכל הצופים. אנחנו נמצאים כאן במחסן המרכזי של צעירי חב"ד, כאן במשך חודשים רבים כבר עמלים ומכינים את כל החומרים, הערכות, העזרים שבאמצעותם כבר הלילה אנחנו רואים את כל הארץ הנפלאה שלנו מוארת באור החנוכה. 390 בתי חב"ד ברחבי הארץ, ממטולה בצפון עד אילת בדרום. תודה רבה. ועל רקע הדברים הללו, בואו נשמע כמה מילים על החג מהרבי מלובביץ'. נעשה ועשות סגרץ ונדה החונס אז זיין די ליניה פון מיפסה חנוכה כדורש במילה דבדה זיין הסידון ונעז גשטלת סדר מלפני זה וזה מזולטון וזולטון ומזולטון ובשעה סכום שבועיים לפני החנוכה. היו כאמור נר ראשון של חנוכה. שלל חנוכיות הודלקו ברחבי הארץ, והנה יש לנו תמונות משתי הדלקות מעניינות, בנקודה הצפונית ביותר בארץ ובנקודה הדרומית ביותר. החנוכיה הראשונה שלנו היא מהחרמון הלבן, העיניים של המדינה. ליד בובת השלג המיתולוגית, בקור החרמון, הדליקו בית חב"ד במבואת החרמון חנוכיה מאירה, שתחמם את ליבם של תושבי המקום. אנחנו רוצים לפנות לשליח חב"ד, הרצל, מרמת הגולן. חנוכה שמח, הרב הרצל. שלום לך, עודד באולפן, ושלום לכל הצופים בבית. הרכבנו חנוכיה ציבורית במקום הכי גבוה בישראל, במקום הכי קר בישראל, באתר החרמון למעלה, היכן שקר ומושלג. כי זה בעצם תפקידנו, להביא את החמימות של חג החנוכה ושל היהדות לכל מקום בארץ. תודה רבה לך, הרב הרצל, תודה רבה לך ולמשפחתך. התמונה השנייה היא מאילת, ליד קניון אייסמול. העיר הדרומית הוארה באור החנוכיה על ידי הרב מנדי קליין, מנהל בית חב"ד באילת. עוד רגע נראה איזה אתגר היה להגיע לגג. הרב קליין, מה יש לך לספר לנו על פעילות בית חב"ד באילת? אנחנו עומדים עכשיו בהתקנת חנוכיות בכל רחבי העיר. אילת, כשלוחים של הרבי שביקש מאיתנו להביא את האור של חנוכה לכל מקום ומקום. תודה רבה לך, כבוד הרב קליין. מהצפון ולדרום, ארץ ישראל מאירה באור החנוכיה. אם ראיתם חנוכיה מעניינת או פעילות יפה לחנוכה, ספרו לנו על כך. שלחו מייל לכתובת שמופיעה כרגע על המרקע, ואנחנו נפרסם אותה לטובת הצופים כולם. כולנו יודעים שבחנוכה מדליקים חנוכיה. אבל כדי ללמוד עוד כמה כללים חשובים, מדי יום נערך באולפן את שליח חב"ד בסביון, הרב שמואל ביסטריצקי, הוא יספר לנו כמה דברים מעניינים. חנוכה שמח, הרב ביסטריצקי. שלום עודד, חנוכה שמח לכל הצופים. הערב התחלנו לחגוג את חג החנוכה. שימו לב לתאריך, חפי בכסלו. חנוכה מורכב מהמילים חנו חפי, מסמל את היום הניצחון, כלומר ביום חפי בכסלו, חנו המכבים אויביהם. וסיבה נוספת, בעקבות ניצחון המכבים תיארו את בית המקדש וחנכו אותו מחדש. עשו לו כמין חנוכת הבית. היום אנו מדליקים את הנר הראשון. אל תשכחו להוסיף ברכה מיוחדת, ברכת שהחיינו. חנוכה שמח. תודה רבה לך, כבוד הרב. עד כאן להיום. אנחנו כאמור נהיה כאן כל יום. חג חנוכה שמח ומאיר. אנחנו נתראה מחר.